אז אנחנו נפתח כמו שהבטחנו עם חברת הכנסת מרב מיכאלי ממפלגת העבודה. ערב טוב, חברת הכנסת מיכאלי. ערב טוב, טל. היי דמוקרטיבי, תמיד כיף להיות כאן. אז מרב, את יודעת, בכנסת את נמצאת שם או היית שם לפחות אתמול, היום, ותגידי, יש שם אווירת בחירות? זאת אומרת, יש איזושהי תכונה כזאת שהקמפיין התחיל כבר? אני חושבת שלא רק בתוך הכנסת, בכל מקום זה מורגש, ומה שמאוד מתסכל בזה זה שאת יודעת, אני זוכרת את זה גם מהכנסת ה-20, ואני זוכרת שבכנסת ה-20 הייתה תקופה מאוד מאוד ארוכה, שהציבור באמת הלכה כל הזמן ואמרו ושאלו זה את זה, זו את זו, אז יהיו בחירות, אז יהיו בחירות, אז יהיו בחירות. יש איזו תחושה שנתניהו, זה נוח לו מאוד המצב הזה, זה מייצר חוסר יציבות, חוסר ודאות, שבתוכו הוא פורח. א', הוא מעולה בקמפיין, זה הדבר הכי, הכי אהוב עליו, שהוא הכי מצטיין בו, והמחיר שמשלמות אזרחיות ואזרחי ישראל, שמשלמת החברה הישראלית, הכלכלה הישראלית, הביטחון של מדינת ישראל, כל אלה פשוט לא מעניינים. ולכן שוב אנחנו במצב הזה, האם יהיו או לא יהיו בחירות, זה באמת רק לנתניהו פתרונים. שוב אנחנו במצב שזה לגמרי לגמרי תלוי ברצונו האישי, שהוא כמובן נובע אך ורק מהאינטרס האישי שלו. תגידי, מרב, עכשיו, את חברת מפלגת העבודה, והיום אנחנו שמענו מיושב ראש המפלגה שלך, אמיר פרץ, שאתם בתוך רשימת כחול לבן לכנסת הבאה, בין אם את רוצה או בין אם את לא רוצה, אני שומעת כאילו שהמפלגה פשוט נכנסת לרשימה, זה משהו שהוא יושב ראש המפלגה העביר דרכך, או שאת אאוטקאסט, לא סופרים אותך בכלל? עם כל הכבוד, אני לא הסיפור כאן, יש שעדיין נשארו באופן מדהים כ-40 אלף חברות וחברי מפלגת העבודה, הם לא התפקדו לכחול לבן בשום אופן, ולמעשה יש רוב מוחץ ביניהם שהתנגדו לכניסה לממשלה הזאת מלכתחילה, ומאז שנכנסו וראו מה באמת המשמעות של שותפות בממשלת הכישלון והחרפה הזאת, אז הרוב הוא הרבה הרבה יותר גדול. אני אומרת לך בוודאות שגם כשאנשים חשבו שההצבעה בוועידה היא הצבעה חשאית, היה רוב מוחלט נגד כניסה לממשלה, ורק כשהתברר שזאת הצבעה גלויה, אז באמת חלק שינו את הצבעתם. אבל אין שום ספק שצריך להיזכר, אני יותר צריך להיזכר בדבר שרוממות הדמוקרטיה שבגרונו, יש חברות וחברי מפלגת העבודה, הדבר הזה לא יכול שלא לעבור דרכם, לא יכול להיות שמפלגת העבודה תלך לעוד בחירות בלי פריימריז, שוב, מפלגת העבודה תמיד הייתה מפלגה דמוקרטית, היו כאלה שהתלוננו שהייתה דמוקרטית מדי, אבל היא בטח לא תפסיק באחת להיות כזאת, משום שאמיר פרץ ואיציק שמולי רוצים ללכת לכחול לבן. הם רוצים ללכת לכחול לבן, אדרבה ואדרבה, שישחררו את המפלגה, ויפה שעה אחת קודם, כי מפלגת העבודה נחטפה לתוך הממשלה הזאת, ובאמת שמזמן הגיע הזמן לשחרר. אבל הוא הציג את זה כבר כמעשה עשוי, את צריכה לנהל איזשהו מאבק תקנוני, משפטי, זה קצת בעייתי. לא, זה לא בעייתי בכלל, כמו שאני אומרת, זה שהוא הציג את זה כמעשה עשוי, לא אומר שזה מעשה עשוי. הבנתי. אוקיי, בואו ניקח שאלה מהבית, יש לנו כאן בתוכנית שאלות מהקהל, אז אני רוצה להציג לך שאלה מאת אלון שטיינהולץ מתל אביב, בבקשה. חברת הכנסת מרב מיכאלי, שלום לך. אני שומע ורואה את מה שאת עושה ואומרת, ומכל האג'נדה שאת מציגה, אני עדיין מנסה להבין איפה הפערים הגדולים בין מה שאת רוצה לבין המצע של מרץ בפן החברתי, הכלכלי, המדיני. ולכן השאלה שלי אלייך היא, האם תוכלי קודם כל להסביר לי איפה נמצא הפער הזה בינך לבינם? ודבר שני, האם את לא חושבת שנכון יותר במקום להיאחז בציפורניים בגופה של מפלגת העבודה לנסות להקים גוש חדש עם יאיר גולן, עם סתיו שפיר, עם ניצן הורוביץ, שיהיה השמאל הציוני הישראלי בין יאיר לפיד לרשימה המשותפת? תודה רבה לך. קודם כל, נורא נורא תודה על השאלה כמובן. אני חייבת להגיד שלי יש לי פשוט מפלגה. אין לי שום דבר נגד מרץ עם מפלגה אחות, תמיד הייתה מפלגה אחות חשובה, אבל אני פשוט יש לי מפלגה, אני באתי למפלגת העבודה,
אני משקעת במפלגת העבודה, אני גם מאמינה בדרכה של מפלגת העבודה, שבאמת לאורך השנים, והיום אנחנו רואות ורואים את זה יותר מתמיד, בהרבה מובנים המציאות שהיא יצרה במדינת ישראל במקור, מדינת רווחה, מדינה שהייתה הרבה יותר חילונית ומאפשרת חופש דת, מדינה שמנהיגיה כן חתרו, לפחות בוודאי, בוודאי, יצחק רבין, חתר לביטחון באמצעות שלום. זאת המפלגה שאני נמצאת בה. אני מאמינה שיש לה עדיין תפקיד חשוב בציבוריות הישראלית. אני מאמינה שאת השמאל הציוני צריך לבנות מחדש על הפלטפורמה של מפלגת העבודה, שעדיין לא מתה. היא אומנם מושמת במצב קשה, אבל היא עדיין לא מתה. נכון שהיא עלולה למות אם היא לא תוצא מהממשלה הזאת ולא תוחלף ההנהגה שלה, היא אכן תיעלם אל תוך הכישלון המהדהד הגדול שנקרא כחול לבן. אבל אני לא מוכנה לוותר עליה ללא קרב. אני כאמור מאמינה שצריך להשתמש במורשת, בשורשים, לתקן את מה שצריך לתקן. אין ספק, צריך לעשות תהליך של שיקום, תהליך של חידוש, אבל צריך גם להזכיר את הציונות המקורית. והציונות המקורית דיברה על שוויון, דיברה על נגדות שתובעה בעם אחר. מרב. דיברה על מדינת, מדינה של העם היהודי שהיא... שתי שאלות בקצרה. אני לא שומעת אותך, טל. את לא שומעת אותי? ועכשיו? כן. שומעת אותי? עכשיו, okay. כן. שתי שאלות בקצרה. קודם כל, מחר צפוי יום דרמטי בכנסת, האופוזיציה מתפקדת, מאוחדת. את רואה איזשהו סיכוי לחוק הזה של, שראש ממשלה לא יכול להתמודד אם יש נגדו כתב אישום, או יותר נכון, אדם לא יכול להתמודד אם יש נגדו כתב אישום. אני לא יודעת אם יש לזה הרבה סיכוי, כי הליכוד בגיוס מלא. והשאלה השנייה בקצרה, אם מחר באמת מתפזרת הכנסת, ואנחנו, זאת אומרת, זה לא קורה מחר, אבל בעוד כמה ימים, ואנחנו במערכת בחירות, האם את רצה במפלגת העבודה בכל מצב? לא, אין דבר כזה בתוך, בכל מצב. אני נאבקת כאמור להציל את מפלגת העבודה. אם מפלגת העבודה נמאכת לתוך כחול לבן, אז אין מפלגת העבודה, זה נגמר. ואז ברור שאין על מה לדבר. אבל כמו שאמרתי, ואני מתעקשת על זה, אני לא מבקרת על המפלגה הזאת לקרב. משום שאני באמת ובתמים מאמינה שמה שקורה איתה היום, לא זאת מפלגת העבודה האמיתית, זה לא מה שצריך להיות איתה. ולגבי מחר? זה מה שהבטיחו שיהיה איתה. עכשיו, האם החוק הזה יעבור בחר? את יודעת, תמיד הם מתייחסים לפוליטיקאים ופוליטיקאים כאל פרשנים פוליטיים. אני פחות במשחק הזה, למרות ש... את יודעת, אנחנו יכולות לעשות עכשיו ספקולציות, את יודעת איך יצביעו מפלגות חרדיות, האם הם יצביעו כאיש אחד, במקרה שלהם זה באמת רק איש אחד. זאת אומרת, אין נשים, אי אפשר להגיד. האם הם יצביעו עם הליכוד? כחול לבן הבנתי שהודיעו שלא יגיעו למליאה, אבל האם זה מספיק באופוזיציה? לא עשיתי את הספירה. כך או כך, זה לא, כמו שאת אמרת, זה לא יפיל את הממשלה. מה שיפיל את הממשלה זה העניין הזה של התקציב, שהוא היעדרו, הוא פשוט באמת, זה חוסר אחריות שהוא באמת, הוא עוצר נשימה. בהקשר הזה, שוב, בסוף בסוף זה חוזר לנתניהו. כי מי שצריך לגרור אותנו במשך כל כך הרבה זמן, לעוד מאוד מערכות בחירות, ההתחלה שלה, אני מזכירה לך, הייתה כשהוא לא החזיר את המנדט לנשיא, כן. כאילו המנדט הוא של אמא שלו. מאי 2019. אוקיי. מי זוכר? עברנו הרבה מאז, אז בכל מקרה, ונראה לי שגם בשבועות הקרובים נעבור עוד הרבה, אז חברת הכנסת מיכאלי, אני מודה לך מאוד שהצטרפת אלינו, ואנחנו עוברים לחלק הבא.